רדיו כדור מצוין, כימוטו נשאיר את חרזי מאחור, בוא את לב עכשיו ולא מכניע את המדרון. ראינו כבר השבוע שההגנה של מכבי חיפה יכולה למצוא את עצמה במצבים מביכים. דיוויס, רדי משתלט יפה מאוד על הכדור, רדי בוקסנבוים מפנה לו את הדרך, רדי ילך על עוד ביתה לעבר השער, עושה את זה! אלמדון לוקח הפעם. ורדי מנצח במאבק על הכדור הזה, יש שם נבדל, יש שם דגל לנבדל. הנה רגע המסירה, ותסלחו לי, אבל נבדל לא היה כאן. עבירה של הביתרים, וזה אותו לדו עכשיו, נעצר אצל בנאדו. כדור אצל רדי, נעטל בזנדברג, שולח את כימוטו, כדור מצוין. תולדו שם באמצע, ומה קורה לכימוטו? הסתבך שם, ובן יוסף לא נבהל מבואטנג. מהלך יפה של הרצליה, זהו רדי, לוקח את הביתה, הוא היה קרוב.
ואיזו בעיטה נהדרת של רדי, והכדור חומת החוצה סמוך לקורה של קורנפיי. כן, אז דיברנו על השחקן הזה, מהרן רדי, אולי תגלית גדולה של מכבי הרצליה, כל הזמן מחפש את השער, גם עכשיו בעיטה מרחוב, בעיטה טובה מאוד, אבל הרצליה עם הרבה מאוד התלהב. רדי אל טולדו, יש עבירה ויש כדור חופשי לזכות מכבי הרצליה. האם הוא היה האחרון? כדור קרן למכבי הרצליה, מהרן רדי עם כדור הקרן, פירד ריבועט על מדון עודף רדי. הכדור הזה לפי הסימון של הכוון סולטן יצא לחוץ, רק יכול לטובה של אלמדון פה מנת השער החמישי. רדי ליד הכדור, ארז אליאב תופס עמדה, והכדור של רדי, אלמדון עודף, הוא לא בשער, ועכשיו כמנן יכול לכבוש, משאיר את הכדור. רוני הגיע אליו, מכבי חיפה יצא מאוד מצב לא כל כך נעים, כל קבוצה השלימה את החילופים שלה. רדי בועק על מדון קולט, מהרן רדי עם כדור הקרן הזה שמגיע לאדרי, אדרי משאיר את זה לרדי, קלה עודף, עוד פעם רדי. כן, תראה איזה הפקרות בהגנה של מכבי תל אביב. גם אדרי יכול לעצור את הכדור בליבות לשער. אף שחקן של מכבי לא רואה, מכבי חולמת בתחילת המשחק. יכול להיות שהיא חושבת שהניצחון היום יהיה לה קל, אני לא כל כך בטוח. רק עזריה וטרצצקי נשארים מאחור. כן, וזה מספיק, תראה, שני שחקנים על שחקן אחד. רדי עם ההגבהה הזו, וקאלה גולד את הכדור. רבות מצוינת שם של דייוויס, אבל הכדור שלו מגיע על הידיים של השוער הקרואטי. כן, ושוב אנחנו מגיעים להתרופפות בהגנה של מכבי תל אביב. דייוויס קופץ, אף שחקן לא עולה איתו, אף שחקן לא מפריע לו ממצבים כאלה. אם לא קל, רני, זה כבר 2-1. רדי עם הכדור החופשי, פטי עולה למעלה, גם טולדו שם, גם קמנן, גם דייוויס עכשיו מצטרף. הכדור הזה לתוך הרחבה, דייוויס! בן בסד רואה את הכדור לרדי, רדי עם הכדור הזה למרכז, טולדו מגיע אליו, בן בסד לידו חופשי מקבל את הכדור, לא מצליח לעקוף את רוסו. כדור של רדי מריץ קדימה את קמנן, יחיאל בא אליו, לא מצליח לעצור אותו. מי בא לעזור לקמנן? טולדו שם באמצע, בן בסד מצטרף, טולדו עכשיו לבן בסד, זו ההזדמנות של הרצליה. אשר כהן מפריע שם, ובינתיים יש סגל לנבדל, ונדמה לי שאשר כהן חייב התנצלות לאנשי הרצליה, פשוט הצטרף להגנה של מכבי תל אביב עכשיו. כן, כן, אשר כהן נמצא במיקום מאוד לא טוב בתוך פקעת השחקנים. מה מסוגלת לעשות מכבי פתח תקווה? אין ספק שגיא לוזון חייב לבצע חילופים, אולי לתת צ'אנס.